איפה הייתם ילדים קטנים? איפה הייתם ילדות קטנות? איפה? הייתם במגרשי הכדורגל של המתים וגם של המתות. ואיפה הייתם? ילדות קטנות? איפה? נלחמתם על הדגל בזמן ש... זינו לכם את האימהות בהטרדות, אבל בינתיים החוטה של הזין השתינה עלינו בקשת. הרכב שלכם הפך לקוף של האימא, של הצבא, של המשטרה, של השבק והמדינה. מוציא משם תצות רפאל יפות, מתוחכמות, פיתוחים מריבים של הבני זונות של המשפחה. עוד מעט, עוד מעט רותם מקריית גת, מעצב של הספר של החיות הזה. יש לנו חוברת רישומים מטורפת, אתם יודעים אם אתם רואים אותה. עוד מעט, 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 עוד מעט. ברק זחוח עומד לרדת, נתניהו זחוח עומד לרדת, ממשלה זחוחה עומדת לרדת. עוד מעט, עוד מעט, עוד מעט, עוד מעט, עוד מעט. ואיפה היית? איפה? ואיפה היית אתה, מתי שמואלוב? איפה היית אתה? איפה היית? איפה היית אתה, מתי שמואלוב? איפה היית אתה שנפלה הפצצה? איפה היית אתה שנפלה הפצצה? האם אהבת? האם חיבקת? האם נשקת? האם קראת למישהי נשמה? עוד מעט, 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 תודה לאבן.